טוב, נעבור לכתב התביעה. הנתבעת אחת היא מדינת ישראל. הנתבעים 2 עד 6 הם שוטרים ביחידה ללוחמה בטרור של משטרת ישראל. ביום ה', 10/4/2007, נטלו הנתבעים 2 עד 6 בפיקודו של הקצין שמואל דבח, נטלו חלק בפעולת איכות של היחידה ללוחמה בטרור לחיסול פעיל הטרור. הגיע זמנם של העניים להתעשר ושל העשירים למות. אם מישהו עושה משהו, אני עורר בראש. כל הכבוד, גיבור.